שיום האישה התהפך. חלמנו להיות נשים ששורפות חזיות, ועכשיו מציעים לנו לקנות חזיות. במהותו, יום האישה אינו יום הנועד להציע לנשים מבצעי קניות על הלבשת תחתונה או כלי מטבח. זהו יום המצוין יותר מ-100 שנה כיום של מאבק על זכויות נשים במגוון תחומי החיים. בשנים האחרונות, כאשר באופן פורמלי יש לנשים שוויון זכויות, הפן הפוליטי-פמיניסטי של יום האישה נשאר נחלתם של ארגוני הנשים. השנה ניצלו ארגונים אלו את סמיכות היום למועד הבחירות לעיסוק פוליטי-מדיני. אנחנו באנו הנה לומר, די! סבנו מלחמות. לאורך כל ילדותי לימדו אותי להתייצב לצו המולדת. כי לימדו אותי שאנחנו נלחמים רק שבאמת אין שום ברירה אחרת. היום יש לי בן סרן במילואים, ואני לא יכולה להגיד לו את אותו דבר. כשהוא הולך למלחמה אני נקרעת מבפנים. לשלוח אותו? להגיד לו שמצינו את כל האפשרויות האחרות? אלפי נשים מתנועת נשים עושות שלום עלו לכנסת לדרוש הסכם שלום. אך האם אפשר לדבר על שלום בלי לדבר על סולידריות בין מאבקים? נשים פמיניסטיות שמאמינות בזכויות אדם אמורות ויכולות וצריכות להיות סולידריות עם כל אישה שחיה בכיפוח, באי צדק ובמציאות מאוד קשה. נשים בפלסטין לא יכולות לנוע, נשים לא יכולות להתפתח. הזכות הבסיסית למדינה, הזכות הבסיסית לחיים בחופש לא קיימת. מציאות קשה זו מייצרת גם נשים ואנשים שיהיו מוכנים לעשות הכל כדי לעצור את השכול. פורום המשפחות השכולות יצר אנדרטה לקורבנות העתידיים של הסכסוך, עליה נכתב, אנחנו לא רוצים אתכם פה. Who are the biggest victims of this whole conflict? Women and children. And we are not counted in. The saddest thing that I can think of is the women in Gaza who had nowhere to run in the war with their children. And the women that lived in Sderot also not having enough time to get to the shelter. What came out of all of this war? Just more people who have no future. קבוצת הנשים של הפורום נפגשה לקראת יום האישה בבית ג'אלה והראתה שהמטרה המשותפת חזקה ממכשול השפה. يمكن الستات جوا ما بيحكوش عبري الاسرائيليات بيحكوش عربي والعربيات بيحكوش عبري بس بهذا بمجموعه الطبخ بتحس انهم صاروا بيعرفوا يحكوا مع بعض ويتفاهموا مع بعض لانها المراه اكثر معاناه المراه يعني اكثر معاناه معاناتها بتعطيها دائما دافع انها بدها تغير الوضع اللي هي فيه عشان هيك يعني اي فرصه بتلاقيها انها طبعا عن طريق السلام انه فرصه انه حد يحط ايده بايدها بتخرج المراه الفلسطينيه بتقدر تعمل هيم زي بجلال شان כבר למודות שכול או שמעצם היותה נשים הנטייה היא לפנות למאבק לא אלים بالبدايه ما كان في اختلاف الرجل استعمل الحجر في الانتفاضه الاولى والست كانت تستعمل الحجر كمان وانطلاق فكره ان الكفاح بلا عنف حست المرأة انه هذا اشي احسن لها انها بتقدر تكافح لوجودها ووجود عيلتها وبلدها من غير ما تفقد ولا نقطة دم شو بده يصير مظاهرات انا بمنع اولادي وبالحكي ضرب حجر حجر مقابل رصاص ما بتطلع ما انا بدك تموت כשרואות את תגובת הצבא להפגנה בקלנדיה ניתן להבין את בושרה בעוד שבצד הישראלי עמדו חיילים וחיילות ושוחחו עם המפגינות בצד הפלסטיני של המחסום, הצבא הגיב בגז מדמיע, רימוני הלם וכדורי גומי אל עבר המפגינות. האלימות הזו חוצה את המחסום ותוצאותיה מחלחלות אל כל תחומי החיים גם בתוך הקו הירוק. אם הם אומרים שאין תקציב לעלות שכר מינימום, אין תקציב לבתי חולים, אין תקציב לפה, לרווחה, אז כל התקציבים הולכים לכיבוש. זה לא רק הזכויות החברתיות והסוציאליות שלנו, גם אנחנו, שאנחנו חברה שמנקת חברה אחרת, אנחנו לא רק עושים להם תהליך של דה-הומניזציה, אנחנו עושות גם דה-הומניזציה של עצמנו. המון שנים השיח הפוליטי והפמיניסטי קצת
לא יתחברו ביחד, ופוליטי זה כיבוש, וכיבוש הוא אחראי על כל המציאות הקשה שאנחנו חיים גם בתוך ישראל וגם בתוך פלסטין. יום האישה הוא בדיוק המועד להרחיב את השיח הפוליטי ולחבר בין המדיני והפמיניסטי. כי אף אישה לא חופשייה עד שכולנו לא חופשיות. האם עד יום האישה הבא נצליח למגר את האלימות, את הפטריארכיה, את הכיבוש? כנראה שלא. אך אלפי אנשים שהשתתפו באירועי יום האישה הללו מוכיחות שנשים צריכות להיות בקדמת המאבק, לא רק יום אחד בשנה. المرأة يعني نص المجتمع بدون المرأة ما بتمشيش الحياة أصلاً كلها يعني كل ما أنجزت المرأة يعني ضمن فعالياتها وضمن مثلاً اللجنة إحنا بصير عنا فعاليات لما هي بتنجز شغلات هذه بتفرج العالم إنها هي المرأة قادرة على إنها توصل قادرة إنها تعمل مش واقفة بس محلها مش إنها عدد يعني My name is Alon Liel, and I'm the initiator of a petition of 1,000 Israelis to the European Parliament, calling upon them to recognize Palestine. And in the last 4 months, 9 European Parliaments called for the recognition of Palestine. Israelis lobbying all over Europe in different parliaments for the recognition of Palestine, coordinating what we are doing with the Palestinians. The result was that between October and December 2014, 8 parliaments voted and called upon their governments to recognize Palestine, among them France, the 2 houses, Ireland, 2 houses, Spain, Portugal, Luxembourg, and the European Parliament also. It brought us to the middle of December with an unbelievable type of momentum in a rhythm of a parliament voting once a week, reviving hopes among the Palestinians. Then came this Paris tragedy, this horrible terror attacks in Paris with the impact on the whole continent. And when we came back to this recognition agenda toward the end of January, we were on a different battleground. The hesitations were enormous. Parliaments that were about to vote, like the Italian parliament, started postponing it. Here we stand with this need to revive this momentum. I hope that the Italians will do it soon and we can recover and it can travel to Finland and Slovenia and the Swiss parliament that are having these beginnings. The EU with 28 countries was very reluctant to get involved in the conflict on the political level. Europe said, we'll give money to Gaza, we'll give money to the West Bank. But the fact that it started rolling 4 or 5 months ago on the political level of recognition surprised us. And the mood prior to it was, we are the cheerleaders of the Americans. This is the prerogative of the Americans. We're not going to intervene. But when Europe took this responsibility, we were thrilled. If we'll build a European consensus coming from the public, not from the government, and we'll build such a consensus, the 4 European members in the Security Council will vote in favor, and then we can get the 9. Then the Americans face the dilemma if to veto it or not. If there is even the danger of Palestine becoming a member state in the UN, or if it will really happen, then an unbelievable thing happened. Palestine is a member state in the UN without even negotiating with Israel. They bypassed all the issue of negotiation. This is a nightmare for Israel because the occupation at the moment is
47 years old, but he's still called temporary. But if we occupy a member state of the UN, we are in an entirely different international situation. If such a thing happens, procedures will start to expel Israel from the UN. This is something no Israeli leader, no Israeli government, and definitely not the Israeli public can allow. This kind of rolling momentum can bring about a very meaningful change in the attitude of the Israelis to the conflict. If they are a member state and the Israeli public understands that Europe is not going to give up, and the United States is not going to give up, and the world is not going to give up, this is kind of leveling the playground and brings the Palestinian to the point, although they will not be stronger militarily as a result and economically as a result, but it brings them to the point that we have to relate to them. האשפה. עיריית ירושלים לא לוקחת אשפה מהשכונות שלנו, ואם תיקח שליש מהאשפה, ורוב האשפה שורפים את זה עובדים של העירייה. דבר שני, הכבישים. הכבישים אצלנו בשכונה על הפנים. אנחנו בשנתיים האחרונות עשינו מסע ומתן במשרד הביטחון ועיריית ירושלים. קיבלנו במשרד הביטחון ומעיריית ירושלים שני כבישים לכל האורך הגדר. אבל עד היום לא בוצע שום דבר משנתיים. אנחנו מחכים לתקציב. עיריית ירושלים ומשרד הביטחון אומרים, אין להם תקציב. המשטרה לא נכנסת לפה בכלל. השנה שעברה, לבד, יש לי 7 הרוגים בתוך 4 שכונות פה. מהפשע, גנבים, עושים שוטים, לובשים מדים כמו משטרה, ובאים בלילה, יש להם נשקים כמו של ימ"מ, לובשים כמו ימ"מ, נכנסים לבתים בשעה 2-3 בלילה, נכנסים ולוקחים כל הכסף והזהב. אנחנו בנינו כמה פעמים לשר הביטחון, למשטרה, שייתנו אחריות פה, שמדינת ישראל, נגיד, אנחנו בשטח פה ישראלי, תכלס, שייתנו שירות כמו שצריך. אף אחד לא רוצה לקחת שירות. מלא סמים בתוך השכונה, מלא סמים. גם באים הרבה יהודים, קונים סמים. אם זה המקום נהיה כמו למיץ של הזבל של כל ירושלים. שם שלי אחמד סולרן, אנחנו נמצאים כאן באחד מהחדרים של הבית של המשפחה של אמא שלי שהזכרנו אותו בשנת 53 מהממשלה הירדנית. הבית הזה גררה כאן צבא שלי וצבתא שלי. הבית הזה סבל הרבה שאנחנו מהלכים משפטיים משנת 78 עד היום. אנחנו מתחת סכנת פינוי. יש עמותה ישראלית של מתנחלים מנסית לגרוש אותנו בתוך הבית ולהכניס את המשפחה של מתנחלים במקום שלנו. העמותה הזאת הצליחה לקבל את פסק דין נגד המשפחה באוקטובר 2014. וישר אנחנו הרענו על זה במחוזית. מאז שקיבלו הפסק דין, נסו להתקיע את הבית ולגרוש אותנו בחוץ 3 פעמים בכוח. אנחנו כאן אומרים שאנחנו נמצאים במהלך בתוך בית משפט שמאפשרת לישראלים לבקש את נכסים שלהם שהיו כאן זכר ירושלים לפני 48,
ואותו חוק שמאפשר ליהודים לקבל את הנכסים האלה מונע את הפלסטינים. אין זכות לעמותה הישראלית הזאת לקבל את הבית הזה בחזרה. אם יש לנו זכות לקבל את הבית הזה, אני צריך להיות לזכות לקבל את הבית שלנו, שלקחו אותה מהמשפחה ברובע היהודי בתוך העיר העתיקה. One, six, seven, eight, stop the settlers, stop the hate. אני לא חושבת שהייתי אומרת שהשמאל נפל כשאני מסתכלת על החלוקה בין הקצים בגדול, אבל הימין ניצח, כן? השמאל הקצין, ובסופו של יום גרים פה המון יהודים במדינה הזאת שמחשבים את המדינה הזאת כמדינה שלהם, וברגע שאתה מערער יהודי לגבי קיומו, הוא פשוט מתעגל, וזה מה שקרה. פחד זה מרכיב מאוד חשוב בהתנהגות של בן אדם. אנחנו עם ההיסטוריה הביטחונית שלנו, אנחנו מפחדים. אז אנשים מעדיפים את הבטוח, מאשר את השימון. צריך להיות מישהו אחר בראש המפלגה. מאז שרבין הלך, אז העם פחות בוחר בשמאל. אם ככה הוא במצב, המצב הוא לא משהו, אז אני חושב שהמצב לא ידלתר ולא ידלתר גרוע. אני מבינה אם זה המצב, שפשוט זה מה שאנשים רוצו להצביע, זה מה שמאמינים, ומאמינים שזה יעדיף לנו ובטוח לנו, אני פשוט לא מסכימה איתם. אני חושב שהרשימה המשותפת היא דווקא לא נפלה. זאת אומרת, היא דווקא איזושהי הפתעה או תוצאה חיובית של הבחירות האלה. נראה לי זה לא ישנה הרבה, כי המערכת הזאת שיש לכם פה בארץ פשוט לא עובדת. אתם לא, השמאל לא נותנת לימין לעשות משהו, ופשוט הימין לא ייתן לשמאל להגיע לממשלה. כולם ימנים פה בארץ. אין מספיק שמאלנים. אני פשוט לא מצליח להבין את הכסף שיש לביבי על האנשים שלא נדע הוצאה.